שלום שלום לכל המאזינים, אנחנו בפרק השני של מדברים בהר בקול היהודי. שלום מנחם בן שחר. שלום יצחק נתיב. אז יש לנו כמה נושאים מעניינים. סוגיה אתית לקיחת שלל, זה טוב, זה רע, זה טבעי, אולי זה אנושי, ביזה. אולי זה משחית. חיילים שלוקחים דברים הביתה. Mm-hmm. כפר מימון, 15 שנה לכפר מימון. להקפות. לגירוש. התיהור. להתנתקות. ונקנח עם... משפטולוגיה. עם יצחק נתיב. מה היום? בוא נראה. אז אנחנו מתחילים. חיילים לוקחים תכלס דברים במלחמה, היה הווה ויהיה כנראה גם, שאלה אם זה דבר שמשחית את המידות, מוריד את המלחמה למקום נמוך, זה בא מאגו, או שזה דווקא התגייסות של החייל בצורה, הוא רוצה להיות שותף לגמרי. אני כן אגיד את זה בשפה החסידית, יש פה הידור מצווה, או יש כאן פנייה, יש כאן איזה משהו שהוא צורם, שהוא הורס, שהוא מקלקל, אם אנחנו צריכים להיזהר מזה, ואנחנו בעד זה, מה קורה בפועל? קודם כל, זה כנראה משהו אנושי, משהו אנושי שכמו שאתה אומר, היה הווה ויהיה, השאלה מה היחס שלנו לזה, אני דווקא הייתי, כאילו יש לנו קטע של הנצחה, ככל שיש משהו שהוא יותר רגש או אירוע שחזק שקרה לי, אני ארצה לצלם אותו. אז כשהיינו ילדים, היינו לוקחים מצלמה עם פילים וזה מצלמים, היום זה כבר נהיה, יש זילות. נדוש. אבל בכל מקרה, כאילו היה, הייתי, הלכתי לאלפי. אני לא יכול לחזור בידיים ריקות. אני לא יכול לחזור בידיים ריקות. יביא איזה משהו הביתה. עכשיו, כאילו, אם היה חוויה, שזו חוויה של סכנת מוות, של מסירות, של הקרבה, של ראות, אז יש לי יותר כאילו יצר או פאשן. משיכה. משיכה לבוא איתי. אז יש לנו בפרשה התייחסות מאוד מאוד מפורטת, אחרי שניצחו במלחמת מדיין, ויבואו אל משה ולאלעזר הכהן ולדעת בני ישראל, ויביאו את השבי ואת המלכוח ואת השלל, יש פה פירוט בדיוק, חצי ללוחמים וחצי לשאר העם, וכל אחד כמה הוא מפריש ומה הוא מפריש, עושים מזה עסק גדול מאוד, וזה מאוד מעניין להבין, אז מה התורה אומרת בזה? שזה טוב לקחת, שזה לא טוב, שצריך להיזהר, שצריך לעשות את זה מסודר, איך זה עובד היום, איך זה עובד בעולם. בוא נשמע רעיון שעשיתי עם דוקטור אורי מילשטיין, מאוד מעניין, ואחרי זה... היסטוריון צבאי יש לציין. חוקר, חוקר. בעל שם, ובוא נשמע מה אתה אומר על זה אחר כך יצחוק. שלום, ערב טוב, ערב טוב לדוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי וחוקר, שלום, ברוך הבא לכל היהודי. שלום וברכה. רצינו לדבר איתך לגבי... מדיניות של לקיחת שלל במלחמות. אנחנו רואים בפרשה ציווי לגבי מאוד מאוד מפורט מה לעשות עם השלל, והשאלה היא מה המדיניות היום, או במלחמות שאתה חקרת, לגבי חפצים אישיים, לגבי בתים, איך זה עבד במלחמות פה? טוב, קודם כל, השאלה היא ממתי מתחילים. אז בואו נניח שאנחנו אומרים מילה אחת, מאז, נאמר, תקופת בית ראשון, אבל לא אצל היהודים. אז מאז בית ראשון ולא אצל היהודים, ועד, נאמר, המאה ה-19, yeah. הנוהג היה שלוקחים, שחלק מהתמורה של אלה שלוחמים, שהם יקחו שלל. בוודאי בימי קדם זה היה בדיני הביניים. זאת אומרת, השלל זה היה כאילו מזכורת, או תוספת למזכורת, של האנשים שנלחמו, כמובן הקבוצה שהצליחה. וזה, זאת אומרת, כל חייל, מה שהוא מצא, הוא לקח, או שזה היה חלוקה בצורה מאורגנת? לא, זה תלוי. לפעמים זה מה שרצה מצא, ולפעמים זה מוזן. זה תלוי כל דבר לפי הצבא, ולפי השלטון, ולפי המלך הספציפי, או המנהיג הספציפי. זה היה פחות או יותר בימי קדם, ובימי הביניים, ואולי גם אפילו אפשר להגיד ברנסנס. כן. אבל אם אנחנו מדברים יותר מאוחר, מדברים על המאה ה-20,
שזה כמעט המאה שלנו, כי הרוב האנשים החיים היום חיו גם במאה ה-20, אז היו כל מיני אמנות, כמו אמנת ג'נבה ואמנות אחרות, וגם התגבשו בכל המדינות חוקי מלחמה, ובעיקר הייתה תובנה שאם לוקחים שלל, זה פוגע בתפקוד של לוקחי השלל. א', אם לוקחים שלל, כמו נגיד במקרה של מלחמת אברהם אבינו נגד מלכי הצפון, נכון. אז מלכי הצפון לקחו שלל, בא אברהם אבינו, הם בכלל לא התכוננו, הם חגגו עם השלל, בא והיכה אותם למרות שהיו לו בסך הכל 318 איש. זאת אומרת, זה הפריע התובנה לחיילות שלהם. כן, וגם החיילות כמובן בעזרת הקדוש ברוך הוא. עכשיו, התופנה הזאת שנמצאת בספר בראשית, היא הבינו את המפקדים פחות או יותר בתקופה המודרנית, והגיעו למסקנה שאסור לקחת שלל, כי השלל פשוט אנשים במקום, נגיד, כבשו איזה יעד, ובמקום להגן על היעד, לוקחים שלל, מתחילים לסמוך ולצהול, במקרים מסוימים באים האויב ומתנפל עליהם. ופתחו כל מיני, נקרא לזה תרבויות, שאפשר להגיד תרבויות מוסריות. אז המוסריות בדרך כלל היו מוסריות של בני עמך, אבל אחר כך זה הלך והתפתח מול בני אדם בכלל. והעניין הזה של השלל הפך להיות למשהו שהוא פחות לגיטימי או פחות לגיטימי. לחייל אבל פרטי. אבל אם אנחנו, גם לחייל פרטי וגם לקבוצה לא פרטית, אבל לא המדינה. זה. אז בואו ניקח את מלחמת העצמאות. במלחמת העצמאות הכלל היה, הנורמה הייתה, החוק היה של המדינה, ולפני זה של הנהגת היישוב, שלא לוקחים שלל, אבל לקחו שלל. ואני אתן דוגמה. כן. הדוגמה היא שב-18 לחודש אפריל, הערבים ברחו מטבריה ולמעשה ברחו, הבריטים הביאו אוטובוסים, והכריחו אותם ללות על בוטים אוטובוסים, והבריחו אותם לנצרת ולכפר ערבי צמח, שזה היום צומת צמח בעמק הירדן, מפחד שמקרה דיר יסין, טבח דיר יסין שכמובן לא היה, אלא זו הייתה עלילה, אבל כולם האמינו שהיה טבח, אז יהיה גם טבח בטבריה. והערבים השאירו את הכל. ואז קיבוצים מכל הסביבה, שזה לא המדינה, זה קבוצות אנשים, קיבוצים מכל הסביבה, באו ולקחו שלל, ועל זה הייתה ועדת חקירה. ציוד אזרחי, אנחנו לא נשקים. או... מה שהיה, לקחו, כן, לקחו מחרשות, לקחו, אני יודע מה, מקררים, לקחו. ניקח דוגמה אפילו יותר דרמטית. הפלמ"ח, עם כוחות של חטיבת ירושלים הציוני, באפריל, באותו אפריל, בסוף אפריל, עוד אחרי צפת, כבשו את שכונת קטמון בירושלים. ושכונת קטמון הייתה שכונה ערבית עשירה מאוד. לא רק שהפלמחניקים לקחו שלל ושמו אותם במכוניות שהיו אמורות לנסוע לתל אביב כדי לחזור בחזרה ולהביא ציוד, אלא הם מילאו את המכוניות בשלל, הם מינו קצין שלל, אחד בשם גברוש, ואת המכוניות הם לא החזירו לתל אביב. זאת אומרת, פה נוצר מצב נוסף, שכולם יודעים שהיה מצור בירושלים במלחמת העצמאות. מה שמתברר לא היה מצור בכלל. בוודאי לא עד הקמת המדינה. ואנחנו מדברים על אפריל, המדינה קמה אחרי חודש וחצי. Okay. לא חודש נניח. אפילו שלושה שבועות, לא משנה. לא חזרו המכוניות, והדיווח היה לא שיש שלל, להפך, אסור לקחת שלל. הדיווח היה שהדרך הסומה. ואם הדרך הסומה, אין טעם לשלוח מתל אביב, אם לא יכולים להחזיר את המכוניות מתל אביב, וזה... תיקן את היהודים בירושלים, בוודאי שזה גרם לחוסר אספקה, לחוסר אוכל וכיוצא באלה. ההתמקדות בשלל היו... הפריעה ללחימה, זה מה שאתה אומר. בדיוק, אבל היהודים מירושלים, בכל השכבות הלכו לקטמון ולקחו שלל, לקחו שטיחים, לקחו דברים. אותו דבר שאצל, אפשר להגיד, כבשו את שכונת מנשיה ולמעשה יפו נכנעה.
ואז יהודים מכל תל אביב הלכו ליפו ולקחו שלל. הבתים עצמם ביפו ובקטמון גם יהודים ירשו אותם איכשהו. עכשיו, לגבי זה יש עניין של חוק המדינה, שאם האויב בורח, נניח בורח, אז זה רכוש של הרשות, או אני יודע, הפקיד, או המסגרת של נכסי נפקדים. יש נכסי נפקדים. ואז האחראי אליהם, הוא רשאי לחלק את זה, או למכור את זה? לא רשאי, מה יש לו לעשות? אז הוא, נגיד, אם תיקח את שכונת תלביה בירושלים, שהייתה מאוד מאוד עשירה, אז האליטה של ירושלים, כל מיני עורכי דין פרופסורים, מתגוררים עד היום. באיזה בתים הם מתגוררים? וגם בקט חלק מקטמון, השכונה הגרמנית. מתכוננים כל מיני אנשים עשירים, עם משכורות עשירות, מסודרים, מתגוררים בתים לא שלהם. והם מתגוררים בבתים... לאחראי הנפקדים. שילמו, ושילמו פקוטות הם שילמו, כי אתה יודע, הם היו... מאנשי שלומנו ושילמו פקוטות. אז זה מה שאני שואל. אבל... יש פה הגדרה מוסרית, ששלל זה, זה לא דבר טוב. מצד שני, למדינה עצמה כן מותר, ובאופנים מסוימים כן, זה ההגדרה? תראה, הנושא הזה, הרי גם רצח זה לא דבר טוב. הוא להרוג, הוא לקחת מוות. וזה אפילו כתוב בסרט הדיברות. אבל אותם אנשים, כשהם הורגים על דעתם הם נכנסים לבית סוהר לכל החיים, אני יודע, ל-20 שנה. אבל המדינה, שהיא יוזמת להרוג את אותם אנשים שהם הרגו, אז הם גיבורים. זאת אומרת, המדינה, בניגוד, נאמר, לימי התנך, ובניגוד למדינה שמקיימת את חוקי התורה, או את חוקי ההלכה, אתה צריך לפעול לפי חוקי ההלכה, ויש אנשים שהם קובעים, מה מותר ומה אסור. אבל במקרה הזה של המדינה, נקרא לזה המודרנית, והמדינה הדמוקרטית, אז הדמוקרטיה קובעת, זאת אומרת, נציגי העם קובעים. לא מה שאמרו חז"ל. ונציגי העם קבעו שהמדינה מותר לה. למדינה מותר ולפרט אסור. הרבה דברים למדינה. נגיד ששוטרים היום מתנהגים באלימות, כלפי ציבור חרדי או כלפי המפגינים. אז הם בסדר, זה הכל בסדר, זה חלק ממה שהמדינה מרשה. כן. אם אנשים יחידים עושים את זה, אז הם אז יכולים לקבל המניע של זה. יש כאלה שאומרים, חייל שם נפשו בכפו, הולך להילחם, יש לו בנפש רצון לחזור עם משהו הביתה. אפשר לעשות את זה בצורה מסודרת, לא שכל אחד לוקח, אלא אחרי זה אחראי מחלק או משהו. אתה מבין את הרצון הזה, את האמירה הזאת? בוודאי, אבל תראה, המצב הוא כזה, שיש הרבה פעמים שחיילים רוצים לקחת ולוקחים, ולוקחים להם בחזרה, נותנים להם עונש. אבל אחר כך המפקדים, לקחו את זה. יצאו מפים, כמו מלחמת לבנון הראשונה, היו מפקדים שחזרו הביתה עם מכוניות. או אם תיקח את משה דיין, תיקח את משה דיין, שאחרי מלחמת ששת הימים, הוא היה נוסע עוד עם רכב צבאי ועם עוזרים, כדי לחפור, נניח, כל מיני עתיקות בסיני, המקומות כאלה, ולקחת יותר גרוע משלה, לקחת עתיקות, שזה לפי החוק אסור. זאת אומרת, משה דיין, אם מדברים עכשיו על ביבי, אז משה דיין היה פושע פלילי, הוא גנב עתיקות, שהם, על ביבי עוד לא ידוע. לגמרי. לא, זה בניגוד לחוק, זה נחשב לפשע חמור. אבל זה מה שהיה, זאת אומרת, אתה יודע, יש חוקים ויש נוהג, ובסך הכל לבני אדם יש רצון לקחת, תראה, אילו בני אדם לא היו רוצים לגנוב, לא היה כתוב בעשרת הדיברות לא לגנוב. אבל בני אדם הנטייה שלהם היא לקחת מאנשים אחרים. אז זה מעניין באמת מה שהתורה עשתה עם זה, עשתה סדר ואמרה אפשר לקחת בצורה מסודרת. רציתי שאלה אחרונה ולפני שאנחנו גומרים, החיילים שנלחמו בלבנון השנייה, אני לא יודע אם חקרת גם את לבנון השנייה, והיה להם צורך לאכול פשוט, והם פשטו על מקולות שם בלבנון ולקחו ביסקוויטים ולקחו דברים ואכלו, הם עשו עבירה על פי החוק? אני יכול להגיד לך שאני הייתי לוחם בצנחנים במלחמת יום הכיפורים, וכשעברנו את תעלת סואץ והסתובבנו שם איפה שבכפרים ערבים במערב התעלה, ולא היה אוכל, פרצנו לחנויות ולקחנו. זה לא לפי החוק, אבל דברים מהסוג הזה, המערכת לא נקרא לזה מענישה. כן.
אבל אם אנשים לוקחים לעצמם, אני זוכר למשל, שהיו חבר'ה שהרגו ערבים שרצו לעבור את תעלת סואץ, באו אליהם והוציאו מהם סכני קומנדו, יעני, להביא הביתה סכני קומנדו. ואז במקרה אחד שאני הייתי נוכח, מפקד הגדוד שראה את זה מרחוק נסע, לקח את זה מהם ונזף. אבל הוא לקח מהם, נשאר אצלו? האם זה נשאר אצלו עד היום, הוא החזיר את זה למישהו? אני לא יודע. אבל תמיד יש נטייה לקחת, עכשיו תשמע. במלחמת יום הכיפורים אנחנו הגענו בחימוש מאוד מאוד גרוע וישן, עוזים וכל מיני רובים צ'כים וכו'. להם היו, לערבים היו קלצ'ניקובים, היו כאלה, היו מגיעים, לוקחים את הקלצ'ניקו ונלחמים בו, זאת אומרת, לכאורה זה שלל, אבל בעצם זה עזר במלחמה, וצריך כל דבר לראות לגופו. אבל בגדול לכולם יש נטייה, לא לכולם, לרובם, יש כאלה שלא, כמו בדברים אחרים. אבל לרובם יש נטייה לקחת משהו שלא שייך להם, וכאילו לא שייך לאף אחד אלא למדינה, ואם זה שייך למדינה או לצהל, אז אפשר לקחת, לא נורא. אז תודה רבה, יש עוד הרבה מה לדבר על זה, ונשתדל בפעמים הבאות. אז מה אתה אומר, יצחוק? קודם כל אני אומר על מה שקראנו במטות מסע, שבעצם יש לזה מילה, סובלימציה. סובלימציה זה בעצם... סובלימה? סובלי איך. סובלימה. סובלימציה זה עידון. עידון, זאת אומרת, זה מה שאתה בעצם הקדמת עליו. בעצם יש פה תכונה. תכונה של האנושית. לקחת. לקחת במלחמה. והתורה אומרת, שמע, אתה נשמה היית בקרב, אתה סיכנת את עצמך, אבל יש אלה שהיו על הכלים. הם גם יקבלו. הם גם יקבלו, המקדש יקבל. כלומר, יחסית למה שהיה מקובל אז, כמו שדוקטור... מילשטיין. אמר שעד ממש לפני 100 שנה זה היה מקובל לגמרי בכל הצבאות. התורה עשתה לזה עידון, אז קודם כל צריך לזכור את זה. יש גם בתנ"ך, אם אנחנו מסתכלים, אז אברהם אבינו באמת לא לקח מחוט ועד צרוכנה לה, אבל הוא מסביר. הוא מסביר למה, ולא תאמר אני השארתי את אברהם, ולנערים הוא אומר כן. אשר אכלו לנערים, הם כן יקבלו את שלהם. במגילת אסתר באמת, בביזה לא שלחו את ידם, אבל עכשיו שאורי הסביר, חשבתי אולי זה קשור. לא היה אפשרות לעשות את זה מאורגן. במגילת אסתר 127 מדינה, עם ישראל מפוזר לגמרי, לא היה אפשר, אם זה היה נהיה ביזה פרטית, אז יכול להיות שזה לא... יכול להיות שזה היה פוגע, זה כמו הראש של התנ"ך שעושים צום, בזמן המלחמה. זה פוגע, זה פוגע, אתה מתחיל להתעסק ב... תהיה מרוכז. גם אצל העמלקים רואים הגדוד שפשטו והיו עסוקים בלחגוג עם השלל, והזיקו אותם, כמו שהוא אמר. רק הערה קצת חברתית, הרבה הרבה מאלה שמבקים את הכיבוש, וזה שאנחנו למשל משדרים פה מאדמה כבושה וזה נורא, הרבה מהם... אנחנו באוטונומיה, בעזרת השם עוד מעט. בעזרת השם. הרבה מהם יושבים, האליטה, כמו שהוא הסביר, עכשיו הוא הסביר למה זה. קטמון ותלביה. קטמון, תלביה ויפו, כל האומנים שישבו על יפו. וכל הקיבוצים על האדמות. והקיבוצים שישבו על האדמות. אז אני לא מבין את החלוקה הזאת. אם זה מעשה לא מוסרי, לקחת רכוש, מה ההבדל בין המדינה לבין בן אדם? והתורה, אני לא רואה פה חלוקה בפרשה. אני לא רואה את החלוקה הזאת. דרך אגב. אם זה מוסרי לקחת, אז כל אחד יקבל. לא, לא להתחרע, אבל אוקיי. כל אחד יקבל מה שמגיע לו. אבל מה זה שאומרים, אתה אל תיקח, כי אתה חייל ויש לך תאוות וזה מסוכן, אבל אני מגד, אני כבר יותר קשור למדינה, אני יכול לקחת. כאילו, איך הוא גוער בחייל, אל תיקח סכין קומנדו, אבל מה הוא חושב שהוא שם את זה אצלו בלשכה? כן, אתה יכול להבין, ש... כשבן אדם כאילו נלחם או לוקח לצורכי כלל, זה יותר, יש בזה משהו יותר מעודן. לא יודע. טוב. לא בכל יודע. מקרה, יש פה, איזה חלוקה, כמו טאבו, יש טאבו שלא מדברים עליו. כלומר, בעצם, אתה כבשת ב-67, ואתה בשטח כבוש, וכל הזוכרות, ו-48 הבית שאני, יש, כאילו, אנחנו יושבים על האדמות, אנחנו בעצם גזלנו, כבשנו, למה זה מוסרי? אז יש לי גם הסבר לזה, אבל נעשה את זה בהזדמנות אחרת, ואנחנו עכשיו קופצים אחורה בזמן, 15 שנה, ומה אומר לך הצליל הזה? כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי, כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי,
כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם. אז מנחם, אתה היית בכפר מימון? אני האמת לא הייתי בכפר מימון. לא היית. לא הייתי בכפר, אני לא יודע לך למה. כל עמי ומי היו, מה זאת אומרת לא היית? בדיוק, כל עמי ומי היו. אני התלבטתי, דיברו כפר מימון, גם היה לנו חתונות קצת במשפחה באותו זמן, ברוך השם, שתיים. אבל שאלתי שני אנשים, ללכת לכפר, כולם דיברו, אתה יודע, יום פקודה, איזה יופי, ויחסמו את האוטובוסים, ולא יחסמו את האוטובוסים, היה, החשמל באוויר היה חזק מאוד, היה אטרף, ולדעתי ניצלו אותו, וזה נגיע לזה עוד מעט, אבל היום פקודה, זה יום פקודה, הנה זה הגיע, זה הגיע כמה חודשים, עם אריק שרון, האמת שאני לא סובל להיזכר בזה, זה האמת, וגם השיר הזה חמוד, אריאל זילבר מקסים, אבל עושה לי רע להיזכר בזה, בימים ההם, אבל יש כאלה שלא מכירים, אז טוב שנעלה את זה קצת. לא הלכתי, אז שאלתי שני אנשים. דניאלה וייס אמרה לי, הולכת להיות שם הצגה אכזרית. היא הלכה לשם אולי כדי לנסות להציל משהו, אבל, והרב אליעזר מלמד. אני, אתה יודע, גבעת רונן, הר ברכה, שאלתי את הרב מלמד, דיברתי איתו על זה, הוא אמר, מה ההיגיון ללכת לכפר מימון? אם רוצים לעצור את הגירוש, צריך ללכת לגוש קטיף. מאוד פשוט. אבל אתה, יצחק, הלכת, אז בוא תספר לי מה היה שם. אספר לך דבר ראשון, יש דברים, כמו שאתה אומר, דברים שהם קשים, אבל יש, זה פעם ראשונה והיחידה בחיים שהרגשתי מה זה עוצמה, אני לא אוהב להשתמש במושגים האלה, אבל הרגשתי את זה. מה של ציבור. מה זה עוצמה של ציבור? כלומר, יש מהאנשים מתכנסים, יש מניין. ריבו, כמו עושה לברכות. בריבו והוא. ויש עשרות אלפים נמצאים במטרה אחת, אני הרגשתי, זה היה התחושה שאתה נמצא בתוך ענן מטורף, משיחי. שגדר מאוד מאוד קטנה עצרה אותו מלעשות כלום. כן, לא, אבל אנחנו מדברים עד אז. חכה, תן ליהנות מהרגע הזה. אוקיי. כמה, יומיים, שלושה, על מה אתה מדבר? תשמע, אני, אבל זה היה כמה ימים. היה כמה ימים שהיינו שם, ממש בתנאים לא תנאים, על עשרות אלפי אנשים, עם הרבה חבד היו. היה גם, כלומר, קודם כל, ההליכה לשם, הרי עצרו אותנו הרבה לפני. עצרו את האוטובוסים בכל הארץ. כן, היום יש, השבוע היה כמובן להפגין ליד בית ראש הממשלה, לשבור חנויות, לעשות ונדליזם. שלטון החוק, שלטון החוק. שלטון החוק, אבל פה אותנו עצרו כבר הרבה הרבה לפני, ירדנו קילומטר. הניסיון לסתום את הפיות, זה היה נורא. כן, כן. ופשוט הלכנו ברגל, משפחות שלמות, הלכנו, הגענו לכפר מימון. ואז מישהו הציע לי, יצחק, תקשיב, תעשה תהלוכה בכפר מימון. שמעתי על סיפור. ואני אמרתי, מה תהלוכה? אמר לי, תעשה, שכנע אותי. ואז אני הייתי צריך, עברתי בין החבר'ה, ואמרתי להם, חבר'ה, אני עושים תהלוכה, יש פה, כן, אתה מבין, אנשים מסתובבים. יש צימאון, יש צימאון, בסוף מה תכלס? לא היה אז פלאפונים חכמים, חבר'ה, בוא נזכר, לא היה פלאפונים, אנשים חיו עם איזה... אנשים היו חכמים. כן, לא היה טלפונים חכמים, לא היה מה לראות, לא היה... אנשים אלפים אלפים ובני נוער. אז הייתי צריך להתחנן. תהלוכה בתוכו, לא יוצאים. כן, כן, כן. שנייה. הייתי צריך להתחנן. ואז הצלחתי לשכנע שלושה. אמרתי להם, בוא, נלך... ואז התחלנו ללכת, ואני התחלתי להגיד, שמאל, ימין, שמאל, המפקד, אני לא יכול. וואלה. לא, אני המפקד, אני לא מסוגל. עכשיו, בשביל שזה יהיה יותר מעניין, אמרתי את זה בשרונית. תעשה לנו אחד. שנייה, איך זה? התחלתי. מה בורא כזה? לא, אני המפקד, אני לא מסוגל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין. המפקד, אני לא מסוגל. נו, ו? קיצר, ככה צעדנו בכפר מימון. עכשיו, אחרי השלושה, פתאום, תוך כמה דקות היה 100. מה אתה אומר? תוך שעה היה 1,000. אפילו יותר מ-1,000, שפשוט... הולכים ואומרים את ה... וכולם הולכים. אחרי אריק שרון. כן, אחרי אריק שרון. אחרי זה הביאו גם, היה של המטה, של אנה, שהיה שם רכב היחיד עם הרמקולים, והרכב היחיד עם הרמקולים בא, אני ישבתי בתוכו, ועצנו את השמאל ימין שמאל, המפקד אני לא יכול, שמאל ימין שמאל, המפקד אני לא מסוגל. תסביר, זה בא להגיד לחיילים לסרב פקודה. כן,
עכשיו, מה קרה? פתאום יש אלפים הולכים, ואנחנו מתחילים להסתובב על הגדר ההיקפית, וסביב כל כפר מימון, היה בכל מקום, שזה קילומטרים, היה כאילו, היה גדודים של חיילים, שזה לא חייל אחד עומד על הגדר, זה בכל נקודה, כל נקודה ונקודה, היה לפחות 5-6 שורות. שתבין, תבין, זה עמד שם הצבא. טבעות על, כאילו... כן, הטבעות על טבעות, עמד שם הצבא, והם נלחצו. מהתהלוכה שלך? מהתהלוכה, והם עומדים באמצע היום מזיעים, עם כל הכובעים של... וכולם נלחצו, ובעצם זה היה, זה היה, זה היה... זה היה מתן תורה, אני אגיד לך למה, כי כאילו, הציבור היה בשל, בשל להקום. נו, אוקיי, בשל ו... התהלוכה הגיעה, ובדיוק... לאן? למרכז של כפר מימון, ובדיוק התחיל ה... הבמה. שנייה, התהלוכה הגיעה ואני עומד בראש, ואז עוצר אותי אחד מראש מועצה פה אזורית. כלשהי. כלשהי, XY. אז הוא אומר לי... אמרתי לו איזו תשובה מחוכמת, הוא אומר לי, מה זה צריך להיות? מי אישר לך לעשות את זה? אמרתי לו, אני אוהב את כולם, גם אותך, ונתתי לו נשיקה. ככה, במצח? כן, במצח, הוא לא ידע איך לאכול את זה. היום זה לא פשוט. ואז אני כזה הייתי מאושר על הגג, כאילו, הנה, אני הצלתי את כפר מימון, את גוש קטיף, ואז בעצם הגיעו הרבנים הראשיים, רב אברום, שהיה מאוד מאוד, ממש תקיף, תקיף מאוד, על העניין של סירוב פקודה, והרב אליהו, ועשו את התהלוכה בעצם, בראש עם כל אנשי הציבור. זה כאילו היה... זה הסאגה של הסוף. זה הסאגה, זה פה אנחנו. עשו תהלוכה, ואני בתור לוחם עטור קרבות, עשיתי איזה קרב, עשיתי איזה סיבוב וחצי, לא, סיבוב גדול היה. נחתי קצת, אמרתי שהם ילכו, ואני אבוא אחריהם. לגוש. כן, לגוש, ברור, הולכים לגוש. ברור, יוצאים. אמינו, כל הציבור הזה הענק שאתה אומר, אמינו באמונה תמימה, פשוט למה שאמרו להם. ביום פקודה, אנחנו נהיה שם, אנחנו נעצור את הגירוש. וגם הצבא האמין. כולם האמינו לזה, רק מי לא? מי שאמר את זה. נכון. הקיצר, הקיצר, הם מתקדמים ומתקדמים, ופתאום משהו לא, אתה יודע, לא בדיוק... אפס לא נראה לי. נסתדר. והיה שבר גדול. רגע, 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 לפני השבר. יוצאים, פתחו את השער של הכפר? לא יצאו. היה שער, היה שער מזרחי, כביש ראשי ושער מזרחי. מזרחי זה לא לכיוון גוש קטיף, לפי השער. דרומי, היה שער לכיוון גוש, עזוב, היה שער לכיוון גוש קטיף וכביש. ומאחוריו 2,000 שוטרים. ומאחוריו איבו את זה, כן, אלפים. נו. אני לא הייתי שם, ואחרי זה אני, אם יהיה לנו זמן, היה לי שבר גדול מזה, כי... מה שקרה בפועל, אחרי זמן הבנתי את זה. שסתובבו מסביב לעצמם. לא הסתובב. א', שבהשגחה פרטית, הרכב שבעצם אני נסעתי ואמרתי, שמאל, ימין, שמאל, המפקד, אני לא יכול. וכאילו הרכב הזה, איכשהו נתקע בשער. ואם הרכב, כל האנשי ציבור וזה עמדו ואמרו, אנחנו לא נלחמים בצהל. אוי ואבוי לנו, אם אנחנו ננצח את צהל. ואח שלי היה שם, אח שלי... הוא אמר לי ש... הוא אמר, כל הסלטה ושמנה, פרופסורים, זה אנשים של מקצועות חופשיים. התנקז כל התקווה הגדולה, והמסירות הגדולה. כן, כן. הכל התנקז לרגע הזה. לרגע הזה. ומה קרה בו? והוא אומר, אני התחלתי לנענע את הגדר, ועוד אנשים איתי נענעו את הגדר. הוא אומר, הסמניק דוחף תעלה דרך הגדר, ואני אומר לו, וכאילו אח שלי אומר, אני אומר לו, תרביץ, תרביץ. והגדר חישבה, הוא כאילו דיבר איתו באירוניה. אוקיי. והגדר חישבה להישבר, אבל אז הוא אומר, פתאום הוא רואה, גם היה את הנאומים, ופתאום עומד איזה, באו, איזה 150, יסם כתום קראו להם, עם הווסטים, ואמרו, לא איפה אהבת ישראל שלך, לא לגעת בגדר. אז אמרתי לו, אז למה לא אמרת לו זוז? כאילו, אתם הייתם אלפים. אמרת, שמה, אני לא רוצה מלחמת אחים, וברגע שהתחיל כאילו התגוששות מכות. הציבור העדיף. בינינו, הציבור, זה ציבור נאור, זה ציבור נאור מ... זה ציבור מתנחלים, הם מעדיפים ציבור... להתרגש ולהישאר בתוכו. מי שהיה שם, זה הרבה גם, אני מתכוון לסלטה ושמנה גם הכלכלית, וגם, אני מתכוון לא... של הציבור הדתי-לאומי. של הציבור הדתי-לאומי ושל ישע. אוקיי. אני לא מדבר, חוץ מהעסקנים.
הם גם דאגו להיות בלילה קודם, את כל מי שרצה באמת להגיע לגוש. כן, כן. את זה גם אני זוכר את החסמבה הזאת, אני אומר, פתאום יש חסמבה, ואתה רואה את כל האנשים עם הפרצוף חסמבה, חבורה סודית בהחלט. שקט בלילה. שקט בלילה. קיצור, מה שהם עשו... העיפו את כל מי שיכול להפריע להם, והסתובבו שם. שנייה, מה הם עשו? לקחו את ה-700, כמו שם כתוב ב-400 מראי נפש, את ה-700 חבר'ה שזה, אמרו להם, חלוץ. חלוץ, ציצו חלוץ. תחתכו את הגדרות, תחתכו את הגדרות, חיכו להם שם יסם. לא, חיכו, וכשאנשים הגיעו לגדר, אז אמרו, לא, אסור לגעת, כי זה גדר, המערכת של גוש קטיף, זה הגדר של המדינה, היה אחד שצפצף ונכנס. אז בעצם, ואני מגיע בלילה למעל, ולידי בני נוער, מישהו מסוים, דרום הר חברון, בני נוער יפים, והם ממורמרים. בטח, אתה יודע איזה שבר זה עשה? איזה שבר, זה עשה השפעה של שנים. בכיכר החתולות, המספרים קפצו בחיפי הכנרת. הדבר הזה עשה שבר נורא, לא בגלל שאתה לא אסור לך לנצח את צהל, אין בעיה, תגיד, אני לא רוצה לנצח את צהל. אבל אמרו, יום פקודה נהיה שם, נקזו את כל היהודים תמימים, אני אומר לך מהמשפחה שלי, כמה תהילים הם אמרו והתרגשו, אמרו, הנה, הנה, עכשיו הולכים, עכשיו הם מתקרבים לגדר, עכשיו זה קורה. מה? הכל היה מניפולציה? כן, זה, אז הקיצר, אז הקיצר הצעירים האלה חוזרים ואומרים, מה זה ומה עשו, ואז בא המבוגר, אמר להם, תשמעו, יש עוסקנים, יש מנהיגים, מה אתם יודעים? מה אתם יודעים? מה שרואים משם. זהו, אז תשמע, אני ממש, ממש הרגשתי, שמעתי שמישהו הגדיר את זה, כשרב אברום הגיע, זה היה מתן תורה, והשאר זה היה חטא העגל. כלומר, אז... עלובה קלה. אז אני אגיד לך, אבל כאילו, עם השנים אתה... אסור לשכוח גם את זה. אתה תגיד, אתה שאתה מראש ידעת, ואתה. אבל כאילו, את הכוח הזה... אבל זה נראה לך מקרה שיש שההצטברות של כוח כזה חזק וכזה מרגש, ומה יצא ממנו? אני חושב שאם הוא היה מוצלח, הוא היה פחות מרגש. החליפו את האנרגיה במקום לעבוד יעיל ולהתרגש. איזה פסוק זה מזכיר לי, סליחה, אם אתה אומר כבר הר סיני, מעולה, הקוצקר מה הוא אומר, וירא העם וינועו, ויעמדו מרחוק. הם עדיפו להתרחק, אבל להתנדנד חזק, ולהתרגש, במקום להישאר קרוב להשם. אני לא בטוח ששם, שם זה היה... לא, אבל אני לא רוצה להיות ציני, אני לא רוצה להיות... שם זה היה הפוך, הכוח של ההמון היה, האמונה התמימה של הציבור הייתה, זה לא אמונה של היולותיה. אבל זה אמונה גם במדינה, זה משהו מאוד מעורבב. אני חושב שבסופו של דבר היה בחירה, לוותר? זה בדיוק קשור למה שדיברנו שבוע שעבר, זה בחירה מאוד קשה ואני מבין אותה. זה בחירה מאוד קשה כי הזהות שלי, כי אני מדבר כאילו בשם הציבור הציוני דתי, הזהות שלי, הדתית גם, חלק ממנה זה בעצם, זה האמונה בממסד. תרצה או לא תרצה. אבל הוא לא כזה שברירי. היו פורצים את הגדר, והיו צבעה שם כמה פצועים וכמה צורים ולא יודע מה, ויכול להיות שזה היה משנה את התוכניות המדיניות של הממשלה, ולא, המדינה הייתה נשארת, והציבור היה נשאר, והכל היה בסדר. יש פה פחדים, כאילו שהכל שברירי כל כך. סער, אז אתה מדבר על הפחדים. זה היה מאוד אותנטי, זה מאוד אותנטי, כי זה באמת משקף את הציבור. אני הייתי, אחרי זה, בתוכניות הבאות, שנדבר על מה קרה בהמשך, תמוז אב של תשס"ה, בכניסה לבית הכנסת בנווה דקלים, שאמרו לכל השב"חים, בואו כולם להיכנס, כולם לבוא לבית הכנסת, עמדנו שם בכניסה. אמרו להם, לא להיכנס, לא להיכנס. מי שיכנס, מה יעשו לך? ישירו קצת ויבקו, ולאוטובוסים. אז לא להיכנס, אם אתה רוצה, בואו הולכים לעשות בלגן פה ובלגן שם. אנשים הסתכלו עליי, הסברתי עוד פעם, אני אומר, לא כדאי, לכו לגדיד, לכו למקומות אחרים, הסתכלו, ישרו את הגיטרה ככה על הגב יותר בנוח, ואמרו, לא, אנחנו מעדיפים להיכנס בכל זאת. כי אתה... כי הם העדיפו להיות עם כולם. ואוקיי, אז הגוש, הקרבנו את הגוש על המזבח הזה, אני לא יודע אם באמת היה אפשר להצליח או לא, אני כן יודע שאם היינו מתעקשים יותר, נלחמים יותר, היה פחות פצע אחר כך. אבל... כן, הייתי מוסיף עוד מילה, אני לא חושב שבסוף לקח הציבור למאבק אלים, זה הדרך, אני חושב שאם היו... 100,000 איש זה לא אלים, זה לא אלים, אם היו פשוט נשארים. בכפר מימון. זה קרס שם. לא, זה סיפורים. אם היו נשארים, היה אפשר להישאר שם חודש, אם היו נשארים בכפר מימון, זה היה גומר, כי כל הכוחות הסדירים של הצבא היו על הגדר, וכל השלוש שבועות, ארבע שבועות, זה היה הכנה מנטלית שהם עשו, שזה פרק בפני עצמו. כן. ולכן,
אני חושב אבל שמי שרוצה להבין באמת מה קורה היום ביהודה ושומרון, את התהליך האנתרופולוגי שקורה גם נוער הגבעות וכו'. נכון, זה מאוד מושפע. מאוד מאוד מושפע, צריך להבין מה היה שם. ברור. אז אני אשמע עוד קצת מהשיר הנחמד הזה, ומי שרוצה לשמוע בסוף יוכל לשמוע את זה. צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. יהודי לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי. כולנו יהודים, יודעים אנחנו גם יהודים. עוד נראה לעולם חומדים אל מול הרשע. אז אוקיי, אז מסקנה שלך קצרה במשפט, יש לך מה להגיד על ה... מסקנה אופטימית, יש ציבור מדהים וגדול. זה נכון. וקדוש. ואי אפשר לקחת את מה שהיה שם. ו... יש יכולת אדירה, עכשיו היא גנוזה, אבל היא קיימת. כן. אוקיי, אוקיי, זה יפה. רש פי בי. עכשיו, אנחנו יודעים שהחוקיות של הגירוש, זה עמד על קרי התרנגולת. היה כל מיני בגצי וכל מיני יהודים שניסו להציל בשיטות שלהם, עורכי דין שהלכו. ובמשפטולוגיה שלך, אנחנו צריכים לשמוע את הזווית ראייה שלך, יצחק נתיב. על מה שעמד מאחורי הגירוש. בעצם, לפי החוק, לפי ההבנה הפשוטה, הפורמלית של החוק בארץ, אין לבגד שום יכולת לבטל שום חוק. אבל, אהרון ברק הסעד את ה... רגע, מה זאת אומרת? יש מקובל שיש חוקה ויש חוק. כלומר, יש מדינות רבות... במדינת ישראל אין חוקה. יש מחלוקת על זה. מה זאת אומרת? יש מחלוקת על זה. מעולם לא נחקקה חוקה. אז יפה, אז אהרון... מגילת העצמאות משמשת כחוקה? לא. אהרון ברק עכשיו מנסה, אבל זה דיון אחר. רגע, אבל בוא נסביר רגע את המושגים. חוקה זה אומר משהו שהוא קבוע, שכל החוקים שיחקקו מכאן ואלה, הם חייבים להיות מתכתבים עם החוקה או כפופים לה. כן, זה מדרג נורמטיבי שמתקבל בדרך כלל עם כינונה של המדינה, ויש אסיפה מכוננת, שעל בארצות הברית זה לקח איזה... למעלה מ-10 שנים, עד שהחוקה התקבלה ברוב הפרלמנטים של רוב לפני 200 שנה? כן. וזה החוקה שעד היום? וזה החוקה שעד היום, עם תיקונים שמאוד מאוד קשה, יש לקשיחות. זה ה-DNA של ה... אוקיי. ומאוד קשה לשנות אותה, צריך 3/4 מכל הפרלמנטים של כל המדינות בארצות הברית, וזה תהליך לא פשוט. ופה אין חוקה. חוקה במובן הזה עם הקשיחות של החוקה, עם הקושי לשנות אותה, אין. אנחנו, היא... כמובן, אצלנו זה, קיבלנו את זה מהר סיני, ואנחנו מסודרים בעיקרון. אבל המדינה לא מצליחה לארגן... הקיצר, היה מאמצים לכונן, אנחנו לא נתחיל את הפשרה התהררי, בעצם הכנסת הראשונה הייתה אמורה להיות האספה המכוננת. בן גוריון באמת לא, מכוננת שהיא תקווה חוקה, בן גוריון באמת לא רצה חוקה, גם היה לו בעיות עם איך להסתדר עם החרדים. הוא העדיף לדחות. והוא העדיף לדחות, הוא גם העדיף, הוא אמר, למה אני היום עקבה משהו שיסנדל את כל הראשי ממשלה אחריי? צריך גמישות. אז באמריקה הם לא חשבו על זה? באמריקה הם החליטו אחרת, אבל בעצם באמריקה המסמך של החוקה זה בעצם הזהות האמריקאית שלהם. זה כמו התנ"ך שלהם. יפה, נו, אז אנחנו מסודרים בקטע הזה. אוקיי, אז אין חוקה. אין חוקה. ולכן אין אפשרות, אין אפשרות להגיד אם החוק הזה הוא מסתדר עם החוקה או לא, כי אין חוקה. בעצם, אז הבית משפט העליון, הוא הרשה לעצמו, בעצם הוא פעל לתת צעד לאנשים שפנו אליו, כן. על פי עקרונות הצדק והיושר, אבל הוא לא העיז לסתור חוק ברור. כלומר, הוא היה לוקח חוק ומפרש אותו ככה שיתאים לאג'נדה, אבל הוא לא העיז לסתור חוק. עד שבשלה כממשלת שמיר האחרונה, ב-1992. כן, זה היה שמגר. כן, השופט העליון היה שמגר, אבל כבר ברק היה בבית משפט העליון. כן. התקבל,
חוק כבוד האדם וחירותו, ואחרי זמן מה התקבל חוק חופש העיסוק. חוק יסוד. חוק יסוד, כבוד האדם וחירותו. הוא עבר באיזה 61 אצבעות. לא, לא, הרבה פחות. פחות אפילו. זה עבר ב-4 לפנות בוקר. מה אתה? בישיבה מנומנמת, עם כל מיני חוקים. עבר מתחת לרדאר. עבר מתחת לרדאר, עם 31 בעד. אוקיי. ובעצם ב-1995, ברק בפסק דין. בזמן, זה כבר בזמן דין, ממשלת רבין. כן, פסק דין, פרשת המזרחי, הוא החליט לבטל חוק. הפרסום לא היה מקרי, הוא פוליטיקאי ממולח ברק, הוא היה מספר ימים אחרי רצח רבין. כלומר, הוא קפץ על ההזדמנות. כלומר, הוא קפץ על ההזדמנות, שלא שמים לב בעצם מה קורה. עכשיו בעצם, נשאלת השאלה, יש חוקה או אין חוקה? ברק הכריז על מהפכה חוקתית. לא הכריז, זה הקטע, הוא עשה בלי להכריז. הוא הכריז. הוא הכריז ועשה, כלומר הוא כל הזמן הוא עובד במקביל, הוא מאוד מתוחכם בעניין הזה, הוא מאוד מתוחכם גם בלקרוא שמות, בלתת כיוון, ולתת מתודה מסודרת, משפטית, ובעצם הוא הכריז על מהפכה חוקתית, הוא אמר שברגע שחוקק החוק הזה, הוא נותן סמכות לבג"ץ לבטל חוקים רגילים. פתאום החברי כנסת שהיו בעצמם, אפילו הצביעו בעד, יצחק לוי, הם לא הבינו מה זה. הם פתאום קמים, ואומרים, רק רגע. לקח להם איזה 20 שנה לקום. כן, לקח להם קצת, אבל פתאום הם קמים ואומרים, רק רגע, מה, אנחנו לא הצבענו על חוקה, הצבענו חוק נחמד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הוא מאוד מאוד דל, אין בו כמעט ערכים מוגנים, כמו ערך השוויון, למשל, בכוונה ערך השוויון לא מופיע בו. עכשיו, בעצם יש שאלה, האם זה חוקה או לא? דבר שני, אם נגיד זה חוקה, חוקה בארצות הברית, בהרבה מדינות... עשו את זה מסודר. הם עשו את זה מסודר ועשו את זה, זה היה מעמד, זה היה הליך, זה היה מעמד מרשים. פה זה היה מחטף, בגלל, זה היה כן. בגלל שהמגרש הפוליטי קצת דחק את החברים של אהרן ברק, אז הם מצאו מפלט, יחסית, אבל יחסית, הנושא הזה בחמש שנים, בשמונה שנים האחרונות, הוא מדובר מאוד. ואם אתה שואל, אני שואל אותך, אהרן ברק, החזון שלו הצליח? בגדול. הוא, מה? בגדול, חד משמעי. אני ממש לא בטוח. היום הוא שמח? נראה לי שהוא היום בחרדות. הוא שמח? הוא גם לא העז ללכת על זה עד הסוף על מה שהוא רצה. כן. ולא יודע. כאילו, אין לי בעיה, אין לי בעיה ללמוד מה הוא עשה, אבל לא מסתכל עליו כל כך מלמטה. אנחנו התקדמנו יפה מאוד, למרות כל אהרן ברק. אתה התקדמת יפה מאוד, אבל אתה הולך לבחירות חוזרות ונשנות. למשל, שלושת הבחירות האחרונות היו אך ורק בגלל המהפכה החוקתית. למה? כי בעצם יש קונסטילציה מאוד מאוד מתוחה בכנסת. נו. אנשים עובדים, מגיעים לפשרות כדי לנהל את המדינה. אוקיי. למשל, יש חרדים שלא רוצים להתגייס. עשו פשרה של חוק הגיוס. חוק הגיוס. הרי למה זה נפל? זה נפל על חוק הגיוס. זה צד אחד. זה נפל. כי ליברמן החליט, אוקיי. בסדר, אבל ליברמן, ולמה ליברמן החליט את זה? זה השאלה, בלי קשר שאי אפשר לדעת התשובה עליה. אז אני אגיד לך, דניאל פרידמן, אחד מהמתנגדים, פרופסור דניאל פרידמן, דרך אגב, עמית ללימודים של ברק, הוא טוען, הוא בעצם אומר שיש פה מהפכה שבנויה על קרעי תרנגולת. מהפך. מהפכה. אני חושב קודם כל שצריך לשנות, צריך להתחיל, אנחנו עכשיו בתוכנית הזאת נתחיל את זה, זה לא מהפכה שיפוטית, זה הפיכה. הפיכה שלטונית. הפיכה, זאת אומרת, מהפכה, זאת אומרת, היה איזה משהו עממי, ובעצם הצטרפו אליו המונים, וכל המדינה יחד איתו, וכל המדינה, יש פה הפיכה, הפיכה זה... יחיד משתלטים. זה השתלטות. נכון. אז בעצם הוא טוען שזה על קרעי תרנגולת. מה זאת אומרת? למה ההצלחה של אהרן ברק? ההצלחה של אהרן ברק באה בדיוק בגלל החרדות שלו. בארצות הברית אין לאף אחד חרדה שהחוקה תבוטל, כי זה כמעט בלתי אפשרי לבטל הוא אותה. הוא יודע שאם זה, כי הוא רואה שהעם חושב אחרת ממנו. אז מה הוא עושה? חייב מהר לקבע את מה שהוא יכול לקבע ולחטוף קצת, וזה לא עוזר לו, כי עם ישראל מתעורר יפה מאוד ומתקרב למה שצריך להתקרב, לדעתי, ככה אני רואה את זה. יש תזוזה ימינה, הרי כולם יודעים, ב-10-15 שנים האחרונות יש תזוזה ימינה מדהימה, ואהרן ברק נשאר לבד. יש תזוזה ימינה מתאימה, אבל בפועל, אתה צודק שבטווח של שנים, בעזרת השם זה ילך. זה הולך כבר. אבל בפועל, כיום, מי שמנהל, האג'נדות שמנהלות את המדינה, זה האג'נדות של אהרן ברק. והוא עושה את זה בכמה דרכים. איך הוא משמר את ההפיכה החוקתית? הרי היא עומדת על קרעי תרנגולת. והיא טיפול באיזשהו שלב, אוקיי. כן, אז זה לא כל כך מהר. אני אגיד לך למה זה לא כל כך מהר.
כי אהרון ברק בעצם, מאז היותו יועץ משפטי לממשלה, חוץ משמיר, כן. שכנראה היה נקי, ללא רבב, יודעים שהיה יהודי חי חיים מאוד פשוטים וצנועים. נכון. ושמעון פרס, שלא נרחיב עליו. העדיפו לא לגוע בו. שהעדיפו לא לגוע בו. כל הראשי ממשלה היו תחת חקירות פליליות, מאז שדרכה קרנו, של אהרון ברק. ואז זה מנוף שהוא משפיע עליהם כל הזמן. ואז בעצם, אל תתעסק איתי. כן, אבל זה, אופנה בכל העולם, לא? לטפל לציבור וגם... אבל... זה סוגיה אחרת כבר, זה סוגיה אחרת, כי אנחנו ביהדות, קופה של שרצים זה דווקא דבר שהוא מתאים למנהיגות, אבל אוקיי. בעיקרון אנחנו רוצים להגיד שהשימור על קרי תרנגולת, יש פה מאבק. והמאבק הוא דרך השליטה של בית משפט העליון בפרקליטות, בכתבי האישום וכו' וכו', למשל פרשת ממד החמישי שאף אחד לא חוקר, כיוון שיש אג'נדות פה. אני רוצה לדבר... עד עכשיו עוד לא אמרת את מה שאתה רוצה להגיד כאילו? כן, כן. אוקיי, אז תעשה מהר. בסדר. בעצם יש כמעט לא דנים. כולם מקבלים את אהרון ברק, את תורה למשה מסיני, כי פשוטו. כי פשוטו, רוב האקדמיה ובתי משפט, אף אחד לא מערער על המהפכה החוקתית, אף שופט לא קם ואומר, היא לא קיימת. זה המצב. כל סטודנט למשפטים לומד שיש בעצם המהפכה החוקתית. אני לא אתווכח איתך, כי אתה סטודנט למשפטים ולא אני, אוקיי. אבל בעצם, מה קרה פה? אולי קרה פה, אז בעצם יש פה ספר מאוד מעניין של גדעון ספיר, המהפכה החוקתית, מ-2010, שהוא טוען שיש פה כמה... תיאוריות, מה קרה פה? איך נהייתה פה באמת מהפכה? אוקיי. יש כאלה שטוענים שזה היה טיעון, היה רגע היסטורי מאוד מיוחד. אומר חרטה, איזה רגע היסטורי? היה דישות, אף אחד לא עניין אותו. נכון. זה היה באמצע הלילה. אומר, תשמע, הגיעו לפשרה, הגיעו לחוק מוסכם. אומר, גם זה לא ברור. זה המכתב. ואז הוא אומר, יש טיעון ההטעיה. טיעון ההטעיה שתכף ניגע בו, וטיעון האחרון, שבעצם יש פה דבר שהוא בעולם בכלל, יש פה אליטות ישנות שהפסידו את השלטון ב-77. מפאי, ובעצם הוא אומר... מצאו את הזירה המשפטית. והם אמרו, אנחנו מוותרים בכנסת על השליטה, נותנים את הזירה המשפטית, ששם יש לנו יותר שליטה. הוא אומר, תשמעו, יש לי 4 תיאוריות, לא יודע מי הם מהם נכונה, אולי זה שילוב של כולם. אוקיי. כי מצד אחד רואים שיש עטייה, בשעת לילה מאוחרת, וכו'. מצד שני, בכל זאת זה יתקבל. אז כלכון הוא אומר, אולי זה עטייה... היה מינורי. משולב, אוקיי. ואז, ב-1917, יצא ספר מדהים. 2017. 2017, אני ב-1900. אנחנו כבר מה... מלחמת העולם. אנחנו מהמאה הקודמת. בזמנו. בזמנו, כשהייתי בן ה-10. אז הקיצר, ב-2017, יצא ספר של גדעון. לדעת רבי עקיבא, כמובן. של... של... הקיצר, של אוריאלין, לדתה של מהפכה. עכשיו, לדתה של מהפכה, הוא אומר כזה דבר. אהרון ברק מקדים, תקשיבו, יש כאלה שטוענים שהכל בחטף, הכל בזה, כל החברי כנסת ילדו על זה, כולם היה ברור שבעצם הם בוחרים חוקה. אוריאלין אומר, ברור שבחרנו חוקה, אבל כיוון שהוא פוליטיקאי, הוא היה יושב ראש ועדת חוקה מטעם הליכוד. וואלה. בעצם מה קרה? הוא חבר לאמנון רובינשטיין. אמנון רובינשטיין אמר לו, תקשיב, כבד עלינו לעשות את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו המורחב. נעשה קצר. נעשה קצר, נביא להם את זה שהם לא ישימו לב. ומה נעשה? נקרא לו, במקום חוק זכויות האדם. זה נשמע שמאלני. כי זה חוק זכויות האדם, כולם מבינים, זכויות אדם וזה. אנחנו נעשה כבוד האדם. המפדלניקים קנו אותם, את החרדים הרדימו. החרדים גם הורידו את שוויון. לא, אתה לא תכתוב לי שוויון כדי שלא תבוא. סימן שהם כן הבינו שיש פה פצצה בסיפור. לא, כן, אבל אתה לא תחליט... העבירו את זה. העבירו את זה. ואז בעצם אוריאלין עומד ביום של ההצעה, אומר, תקשיבו, אין פה לא מהפכה ולא שיפוטית, החוק הזה הוא חוק רגיל. אוקיי. כלומר, ודבר שני, הוא עושה, הוא לוקח חוק מאוד רזה. דבר שלישי, אוריאלין, ואמנון רובינשטיין הוא פרופסור למשפטים, הוא רואה לין, יש לו אמי מאוניברסיטה מפורסמת בארצות הברית, בחוקה. הם באו מארצות הברית, מכירים חוקה, מי יצחק לוי וחנן פורט הבינו מה זה חוקה, הבינו קדחת. הכניסו להם את זה חתול בשק. הכניסו את זה חתול בשק. כן. אז אחרי שזה התקבל, פתאום חודש אחרי, דן מרידור, שר המשפטים. שר המשפטים אומר לפני השופטים בחוק סגור, תקשיבו, מעכשיו יש לנו
מהפכה חוקתית. תכלס יש פה חוקה, כמו אומר. תכלס יש פה חוקה. כלומר, אחרי הספר של אורי לין, שלא לא, לא יתאפק, לא יתאפק מלהגיד את ההצלחה האישית שלו, ברור שהתזה, שאלה, גדעון ספיר בספר שלו, זה הטעיה. לכן... אני רוצה להבין, אתה אומר, יש כל מיני בעצם... הסברים, ויש הרבה דיבורים מאהרון ברק, מה הוא רצה, מה הוא עשה, מה זה... אתה אומר, אני יודע בדיוק איך זה הלך, זה המהלך מתוכנן של הסוואה והטעיה, כדי ליצור מציאות בשטח של חוקה, ובלי לגלות מה זה, ואחרי זה להתייחס לזה כאילו זה כבר קיים, וזהו, נכון. עובדה מוגמרת. עכשיו, מה אנחנו עושים? אתה מדבר על זה שיש עם ישראל והוא נהיה ימני, אני מדבר על זה שצריך... אני מדבר על זה גם שיש לנו חוקה מהר סיני, כן. וזה עיקר מה שמרגש אותנו. ואני מדבר על זה... ומתבחשים שם עם כל... ואני מדבר על זה שאנחנו צריכים תמיד למצוא ולחקור, למרות שיש כבר, ברוך השם, הרבה שעושים את זה, עוד פרט ועוד פרט, כדי להפיל את המגדל קלפים הזה. אז דבר ראשון, שאנחנו כולנו ניקח, כל אחד ששומע אותנו, כשהוא מדבר, גם כשהוא בא לבית המשפט, שיגיד שהיה פה הפיכה, היה פה הטעיה, היה פה הטעיה ציבורית, וממילא, יוצא שכל ההחלטות שלהם, הם גזל הציבור, הם לא חוקיות, ולא מוסריות, ושיאה לא חוקיות ושיאה לא מוסריות, כי אהרון ברק אומר, אני רוצה למנוע את הריצות של הרוב, אני רוצה לשמור על המיעוט הערבי, אני רוצה לשמור על המיעוט... על המיעוט הנאור. על המיעוט, לא, הוא אומר, אני הנאור רוצה לשמור על המיעוטים, ואיפה הוא קשל? בגוש קטיף. להגן על המיעוטים. בגוש קטיף היה מיעוט שאמרו, שעשו חוק. טיהור אתני. טיהור אתני, באו ליחידת שטח, ואמרו, ביחידת השטח הזה אנחנו מגלים את כל היהודים. אוקיי. דבר שלא קרה 70 שנה, ואני לא רוצה להרחיב. אוקיי. בעצם, באו, הגישו בגץ לאהרון ברק. והוא היה אמור להגיד, זה לא מסתדר עם החוקה שלנו. זה לא מסתדר עם החוקה שלנו. כי זה פוגע, זה פוגע בזכויות קניין, בזכויות יסוד, בשוויון. אני זוכר, את הציפייה המוזרה שהייתה בציבור, שאולי הבגץ הוא זה שיציל אותנו. כמובן שאהרון ברק, החוש הראשון שיש לו, זה חוש פוליטי, הוא לא הולך לריב עם אף אחד חזק, כמו אריק שרון בזמנו. ולכן רואים שהוא לא הגין לא על המיעוט היהודי בגוש קטיף, ולא על המיעוט החרדי גם. כלומר, עם חוק הגיוס וכל ההתאמרות שלהם, וההתערבות הגסה שלהם בפעולה של הפרלמנט. אז אני רוצה כאן גם לשבח מאוד, אחד מהאנשים שפעל מאוד מאוד, שמאוד הרשים אותי, זה אדלשטיין, יולי אדלשטיין, הוא המרה פסיקת בגץ, כי הוא אמר שהכנסת מעל בית המשפט העליון. בית המשפט העליון הכריח אותו לכנס את הכנסת כדי למנות ממשלת מיעוט עם הערבים. והוא... מתי? עכשיו? כן, עכשיו. אחרי הבחירות. אחרי הבחירות. ובעצם, הוא פעל, אני חייב לציין שחברי כנסת ושרים מאוד מאוד חשובים, מהימין, כמו הילד שקד. התקפלו יחסית. הם אמרו, אנחנו מגנים את בית משפט העליון על החלטתו, אבל צריך לכבד את החלטת... הוא לא כיבד? וצריך לכבד... הוא לא כיבד את החלטת? את החלטת בית המשפט. אני חייב לציין שיולי אדלשטיין הוא אחד מאלה שמתחילים להפיל את מגדל הקלפים בפועל. רגע, לא הבנתי, הוא צפצף על... הוא צפצף על החלטת בית המשפט. ומה קרה? כל קרה בסדר גמור אחר. לא, הוא צפצף על החלטת בית המשפט, הוא התפטר, ואז בעצם אין להם מה לעשות. ואז מה קרה? הליכוד אמר לכחול לבן, תקשיבו, אם אתם ממנים את מאיר כהן בתור יושב ראש, יש בחירות חדשות. וכחול לבן התקפלו ועשו ממשלת אחדות. עשו את בני גנץ יושב ראש. כן, ובעצם הם הציגו את בית המשפט במערומו, כשחקן בזירה הפוליטית, שחקן, אני חייב להגיד, שמשחק משחקים מלוכלכים. אבל אני חושב שהיום כל ילד יודע את זה, לא? שהבגץ הוא מנסה להשתלט, והוא שמאלני. כן, אבל זה... הבגץ, זה מילים, אני רוצה להגיד, היה פה הטעיה מתוכננת. הטעיה מתוכננת. אתה אומר, כולנו יודעים שבגץ שמאלני, ושאהרון ברק ניסה להשתלט. בוא נראה בדיוק איך זה קרה, מתי זה קרה, ואיך הוא עכשיו מפסיד, ואיך אפשר לגרש אותו לגמרי מהעמדה שהוא נטל לעצמו בכוח, והוא לא ראוי להיות בה. בדיוק. יפה. אז אתה אופטימי בקטע של הבגץ? אנחנו אופטימי, אתה תקרא לזה הפיכה, מה קרה, מהפכה או הפיכה? לא, יהיה מהפכה גדולה. מה קרה? חוזרים בתשובה, השתלטו על המדינה, זה יהיה המהפכה, בעזרת השם, כל אחד יחזור בתשובה בנקודה שלו, ונתקדם ביחד. תודה רבה למאזינים העיקרים
שהיו איתנו. ושנזכה לעשות מהפכה כנגד ההפיכה החוקתית. עד רבה. תודה יצחק. תודה מנחם. המאזינים העיקרים שיש להם הערות, שאלות, בקשות, מוזמנים לשלוח לנו מייל לדואר אלקטרוני החדש שלנו, מדברים6@gmail.com, מדברים, ואז המספר 6, gmail.com, היו עמנו גם בפעם הבאה. תודה לקרן נחלת עצמאות שסייעה לנו להפיק את הסקט. הקרן מסייעת לארגונים המחזקים את האתוס היהודי והציוני של ישראל. ניתן לתרום לקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות. הבנתם את זה, הם לא, אז בואו נשאיר להם ביחד. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. יהודי לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי. נאמר זאת בפירוש, לא חורבן ולא גירוש. נעשה כל מה שדרוש לבטל את הרוע, ואנחנו נחושים פה, רבבות אנשים ונשים פה. מה אתם מקשקשים פה על כוח הזרוע? כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. יהודי לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי. כולנו יהודים, במדים או שלא במדים. ניפגש כאחים וידידים, בלי דיבורים על גירוש. נפגין את היכולות, במחולות שם בחולות. כי עוד נכונו לנו גדולות, יהודים על ייאוש. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי. יהודי לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי, לא מגרש יהודי. אז כמה פעמים צריך לומר לכם, יהודי לא מגרש יהודי.